יש בכל אומה את רגע האמת, והמבחן העליון הוא מבחן המלחמה. בשבעה לאוקטובר הייתה פה גבורה. התמודדתם באופן מעורר השתאות מול מה שניתן להגיד שנחשב כאירוע הרן הגדול ביותר כתוצאות מהטרור בהיסטוריה האנושית. סורוקה הוא מרכז על, הוא ותיק, הוא אחראי על שטח גדול מהמדינה. לא תיארנו לעצמנו את גודל האירוע שאנחנו נקבל בשבעה ואוקטובר, ואגב, גם בשנה שאחר כך. והצוותים שלנו הראו עוצמות יוצאות דופן, והיכולות של בית החולים באו לידי ביטוי בצורה שבאמת לא ראינו עד עכשיו. למרות חוסר ההכנה ולמרות חוסר ההתראה, אתם קמתם כעריות ולוויות להציל חיי אדם. הרוח שלכם, הספיריט שלכם, הסורוקה הזה, צריך להוסיף כאן לרפואה, לגבורה, לתקווה, גאווה. המון גאווה. פעם ראשונה שהתעוררתי בטיפול נמרץ, הייתי בטוח שאני בכלל הכונן. שאני רק צריך לעשות ביקור וזהו. לא הבנתי איפה נפצעתי למרות שסיפרו לי. זה תהליך ההבנה הזאת שאתה לא רופא ואתה לא מבין בנושא של השיקום. אתה מטופל. בית חזה פתוח, יכולתי להגיד שזה של גבר. כמו שאתם רואים, אי אפשר לטעות. אבל שום דבר מעבר לזה, זה אזרח, זה חייל, אין לנו שום מושג. אנחנו בסרט נע עוברים מחדר לחדר. מרגש אותי לדעת שהקהילה הרפואית בכלל, ובית החולים סורוקה בפרט, היה וממשיך להיות הכיפת ברזל הרפואית של המדינה הזו. ואם יש לנו כיפת ברזל שעוזרת לנו בתקופות כאלה קשות של טילים והזקות, אז יש צוות רפואי שעומד מאחורה ומוכן וערוך ודרוך לקבל את הפצועים האלה, לקבל את המטופלים שגרים פה בדרום, בחירום, בשגרה, בכל מצב אנחנו שם בשבילם. אז אמרתי מקודם, ועוד פעם, ותמיד בסוף סורוקה הם אלה שהצילו אותי, כל מי הכוח עזר, המנקים, עד הרופאים, ולכל אחד היה חלק בפציעה שלי, בחוויה שעברתי, וחלק מהחיים החדשים שלי. כולם היו חמודים ונחמדים ואדיבים, וכל הטיפול היה בסדר גמור. תמיד עם רצון טוב, תמיד עם חיוך, תמיד באהבה, תמיד בכיף. חיבוק ענק לצוותים שתפקדו מהרגע הראשון. פה בסורוקה הבינו ברגע הראשון שיש מלחמה, ונערכו לזה, ורק לחבק אותם. זו הזדמנות מצוינת להגיד תודה לכל הצוותים של סורוקה, שממשיכים לעמוד בחזית כבר יותר משנה, לייחל ביחד איתם לשובם של חטופים, ושעבודה שלנו תהיה עם מסוקים שנוחתים עם חטופים ופחות עם חיילים, ולחזור קצת לשגרה, מגיע לנו כבר.